We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy, happy birthday. This is your birthday song. Celebration all night long. דודו, שם שעון. לך על זה, אבא. דודיקה, מה שלומך? היום היה חסר לי מאוד מאוד בסקייפ. אני לא יודע מה קורה איתך, אתה בטח נמצא בסביבות לי, לפי מיטב ידיעתי היום. ב-29 לחודש אתה תהיה בטח בדלי ובדרך לתאילנד או לסין. איפה שלא תבחר, מזל טוב, בריאות, ימים טובים, ויאללה, חזור הביתה כבר, נמאס לי להמתין. אמן. טוב, שוב. מזל טוב. מה יגיד לו? שלום לדודו, חמודו, יום הולדת שמח, מתגעגעים אליך, עוברים תקופה קשה בארץ, נקווה שהכל יהיה בסדר. אני מקווה לראות אותך בחגים, בשולחן יושב איתנו. וזהו, תמשיך לטייל, תהנה, אוהבים אותך. ותהיה גם חייבת, ותהיה לוחם ותילחם עם כל השחרים שלך. וואו! מזל טוב לדודו. אימא'לה, שמעת? הקלטת אותו? תגידי לו מזל טוב. דודו מזל טוב, תחזור בשלום, עד 120, אמן. קרוב בעזרת השם לחתונה. אני רוצה שתבוא מהר, געגעת לך. תני לו נשיקה, סבתא. דודו, אני מתגעגע לדודו. דודו, מרניקה. מזל טוב. קצת יותר? מזל טוב. דודו מזל טוב. זהו? תן לו נשיקה. אמרתי לה. למשת יום הולדת, למשת יום הולדת, למשת יום הולדת, למשת יום הולדת. אחי שלי, קפרוני שלי, יאללה, תחזור הביתה כבר, תחזור. תראה כמה שיער לבן יש לי בגללך, בגלל זה אני הולכת עם הכובע הזה באופן קבוע, זה לא רק לכבודך. חולה על התחת שלך, מתה על החיים שלך, מקווה שאתה חוגג שם על בנות בלי סוף. יום הולדת שמח. דודו, אני אוהב אותך, אנחנו מתגעגעים עליך ומחכים שתחזור אלינו לבית. נשיקה? בבזש. דוד, מזל טוב אח שלי, והכי חשוב, אל תמהר אחי. לאט. תהנה. אח שלי, כפרה עליך. כמה אני מתגעגעת, אין לך מושג. הכי גאה בך בעולם, הכי מתגעגעת, אוהבת. שיהיה לך מלא מזל טוב, אני מקווה שאתה חוגג כמו שצריך. אוהבת אותך הכי הרבה בעולם, ויאללה, תחזור כבר, הרגת. מתה עליך. דודו שלי, תחזור כבר, מתגעגעים אליך, מזל טוב, אוהבים אותך, ומחכים כבר ליום הזה שתתקשר ותעדכן אותנו לגבי התאריך. בעזרת השם. אח שלי, מזל טוב. תן לו נשיקה. תשמע, אני מת לעשות את זה ארוך, אחי. אבל אחותך לא מאשרת. זה כי יש 20 אנשים, תחשוב ש20 אנשים כל אחד דקה זה ייקח 20 דקות. ואתה מבזבז את זה על זה. קיצר, אוהב אותך, מתגעגע לך ברמות שאתה לא מבין בכלל, אחי, ואי אפשר להסביר את הגעגועים האלה. תשמור על עצמך, מחכה לך בארץ. רגע, דוד. מה, אני? כן, לא, דודו! רגע, התחלנו בברוך הבא. מה זה משנה? דודו! אתה לא חוזר? תמי! דודו, מזל טוב. חיים שלנו, חיים שלי. נו, אבל זה לא... וואי, אנחנו מתגעגעים אליך, יא נסיך, יא קסם. חפתורך. חיים מלא מזל טוב. אושר, בריאות, הצלחות, מלא שמחה וכיף
חוויות טובות. אני מאחלת לך ששנה הבאה נהיה מתחת לחופה החיים שלי. לא, אני רוצה להתחתן איתך. לא, יהודה רוצה גם. מזל טוב. לא, באמת. הילה, תגידי מזל טוב. תגידי מזל טוב. יאללה, תחזור כבר, נחנקנו. ונחנקנו! אלרועי! נירו, תגיד מזל טוב. רצינו לאחל לדודו מזל טוב, תבלה בהודו, תכלס אין לך מה לחזור לפה. נכון. אל תחזור. יש מלחמה. תחזור למילואים, מה קרה? אל תחזור. אחי, תציל מה את אתה צריך? עצמך. אין לך מה לעשות פה בארץ. מחכים לך, דוד. יום הולדת שמח! יום הולדת שמח! יום הולדת שמח! יום הולדת שמח! מזל וברכה! יום הולדת שלך! לחברנו! יום הולדת שמח! מזל דודו היקר, וואלה, הרבה זמן לא ראיתי אותך. המון מזל טוב, אחי. המון מזל טוב עד 120, המון בריאות ואושר. מתגעגעים אליך מלא. ממש מתגעגעים מכל הלב. ואל תמהר לחזור לכאן. הכל אותו דבר כמו שדיברנו. אוהב אותך, אחי. שיהיה לך המון מזל טוב עד 120. מזל טוב, דודו! תן לו צ'יקה. ביי כפרה שלי. מזל טוב. כפרה שלי.